התוכנית הזאת היא קודם כל השקעה במורים, השקעה ומתן יכולת להשתמש בתקשוב, להשתמש בטכנולוגיה לצורך תהליכים של הוראה ולמידה. לתת למורים עוד כלים כדי להפוך את השיעור למעניין יותר, מסקרן יותר, דינמי יותר, אינטראקטיבי יותר. הכלים המתוקשבים החדשים שעומדים לרשותנו זה מקרן בכיתה, עמדת מורה ואפשרות לתלמידים להשתמש במחשבים ניידים, אפשרות להשתמש בסרטונים, במצגות, בערכות הצבעה, פורטל בית ספרי וכיתתי. תוכנית התקשוב החדשה נותנת מענה לכל הבעיות שהיו לנו בהוראה במהלך שנים רבות, כמו התאמה לשונות של תלמידים, מענה לצרכים מיוחדים של תלמידים, מענה לשאלת המוטיבציה ללמידה. המשימות שאני נדרשת להעביר לילדים הן הרבה יותר מגוונות, הן יותר חווייתיות. בשיעורים מתוקשבים זה מסבירה פעם אחת וזה נקלט מהר. בלוח הרגיל אי אפשר לראות למשל תמונות או מצגות. זה יותר קל להבין דברים כשרואים אותם. יותר מרץ לעשות את העבודה. תוכנית הניהול הבית ספרי מקשרת אותי באופן ישיר לבית הספר ולמורים. אני יודעת בכל רגע נתון מה המצב של הבת שלי. לכל כיתה יש פורום כיתתי באינטרנט, ששם אנחנו עובדים, זה המרחב הלמידה שלנו בעיקר, ששם מעלים אלינו עבודות ונותנים לנו הדרכות לכל מיני... הטכנולוגיה החדשה עושה מהפך בהוראה. השיעורים המתוקשבים עוזרים לי כי יותר קל לעשות וזה גם כיף. יש שם כלים שאין לנו, נגיד, בלי המחשב. בשיעורי הנדסה. לומדים על גופים והגוף הוא מסתובב, ואז אנחנו יכולים להבין יותר. זה מעניין, זה עושה את השיעורים יותר מעניינים, וזה גם יותר כיף. האמצעים הממוחשבים מסייעים לבת שלי כיום להתכונן טוב יותר לאתגרים של המחר. אנחנו משוכנעים שישראל יכולה להוביל בתחום של התקשוב. אנחנו יודעים מה היכולות שלנו ועד כמה התקשוב רחב בחברה שלנו, נפוץ בחברה שלנו. אנחנו רוצים לצמצם את הפער בין העולם שמחוץ לבית הספר לבין בית הספר עצמו. התוכנית הזאת היא התחלה של צעידה לכיוון העתיד. העתיד, כפי שהוא יהיה בכל כיתת לימוד, כפי שהוא יהיה בכל בית ספר במדינת ישראל,